שלום לכולם, ערב טוב. אנחנו נתחיל לדבר היום על מעמד האישה על פי סיפורי הבריאה. הסיפור של בריאת העולם בבראשית פרק א', תחילה, ואחר כך הסיפור שכולל בתוכו את יצירת האישה בבראשית ב' ג', כי כל אחד מהם מספר לנו סיפור מעט שונה על מקומה של האישה בעולם. אז בואו נתחיל מבראשית פרק א'. בראשית פרק א', דיברנו על זה כשדיברנו על בעלי החיים, מציג רשימה מסודרת של העולם שנברא בשתי שלשות של ימים, שלשה אחת של יסודות, שלשה שנייה של ישויות, כאשר הרכיב האחרון שיש בישויות שנבראות בעולם הזה הוא האדם, הישות המשמעותית ביותר לפחות מצד הגורמים שחיים על פני הארץ, תפקידו למשול בבעלי החיים, והוא מתואר כצלם אלוהים. בואו נקרא, ויאמר אלוהים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, וירדו בדגת הים ובעוף, ובעוף השמיים ובבהמה ובכל הארץ ובכל הרמס הרומס על הארץ. ואחרי שהקדוש ברוך הוא מדבר עם עצמו, סלש צבא השמיים, סלש כל הבריאה שנבראה לפני כן, בחרו לכם את מה שאתם מעדיפים, ויש אפילו עוד כמה הצעות אחרות מפתיעות לעניין הזה, כמו שזה משה מדבר איתנו, נגיד, ככה מציע, אם אני זוכר נכון, רבי יוסף בחור שור, שבצלמנו, כדמותנו, ככה מסביר משה לנו בתור קוראים, שהאדם הוא היה כמונו נראה. ויברא אלוהים את האדם בצלמו. בצלם אלוהים ברא אותו. ואם פה היינו נעצרים, היינו חושבים שהאדם שאותו אלוהים ברא אינו אלא הגבר. כן. יש פה שאלה, כאילו מה אתם צריכים, חוץ מהקטע של בצלם, בצלם של עצמו, למה החזרה? אז יש נטייה בפרוזה המקראית, כשהיא מגיעה לקטעים שהם רבי חשיבות, לנוע לסגנון של השירה. אפשר לראות את זה בלא מעט מקומות, כן? כשמגיע איזשהו שיא של אירוע, כשמגיע משהו שהוא יוצא דופן במיוחד, הפסוקים מתחילים לקבל תבנית שירית, ואחד המאפיינים של השירה המקראית היא החזרתיות במה שאנחנו קוראים בדרך כלל תקבולות. ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. קל להרגיש שיש כאן תקבולת, יש כאן צלעות שיש בהם ביטויים חוזרים ורעיונות חוזרים, והדבר הזה כנראה, ככה רגילים להגיד, מביע את החשיבות המיוחדת שיש בבריאה של האדם, נזר הבריאה אם תרצה. אז ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. ופה אנחנו מגלים דבר די מדהים. מה פירוש המילה אדם? נכון. בדרך כלל אנחנו מדמיינים שאדם זה גבר. על מה זה יושב? כלומר על בראשית פרק ב', ששם האדם הוא באמת הגבר. וגם שמו הפרטי של האדם הראשון וגם שם שהוא ייתן לבנים שלו שיבואו אחריו. לפי בראשית פרק א', האדם אינו גבר. האדם הוא שם המין. כלומר, מה שאנחנו בדרך כלל נדבר על המין האנושי, מהמילה אנוש, היה צריך לפי בראשית פרק א', לדבר על המין האדמי. ואלוהים ברא את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, ואז מתברר שהאדם שהוא, הוא צלם אלוהים, מורכב
זכר ונקבה. עכשיו, הביטוי זכר ונקבה הוא ביטוי קצת גס, קצת בוטה. הוא משטיח היבט מסוים בקיום האנושי. הייתי מצפה שידברו במקום זכר ונקבה על איש ואשתו, שגם את זה אפשר לומר על בעלי חיים וגם אומרים, אבל זה יותר נדיר. בדרך כלל, כשאתה מדבר על זכר ונקבה, אתה מרדד את ההבדלים בין הגבר לבין האישה להיבט של הביולוגיה, של המכניקה, של האינסטלציה, סליחה על הביטוי. אבל זה לא תאונה, זאת המטרה. למה משתמשים פה, אני חושב לפחות, בביטוי זכר ונקבה? כי מה רוצים להגיד בעצם? הרובד המשמעותי בקיום שלהם, התואר המשמעותי שלהם הוא אדם, בדיוק. יש כאן אדם שהוא זכר, ויש כאן אדם שהוא נקבה. כשאתה בא ואומר יש פה איש ואישה, אתה אומר יש פה שתי ישויות שונות במהותן. ואז אתה שואל מה ההבדל בין האיש לבין האישה. אבל כשאתה אומר יש פה אדם, והאדם הזה הוא מורכב מזכר ונקבה. אז אתה בעצם בא ואומר שההבדלים הם רק הבדלים טכניים, הם לא הבדלים מהותיים. המהות שלהם היא צלם אלוהים. ולפי זה, הגבר הוא צלם אלוהים ללא ספק, אבל כך גם האישה. בניגוד למה שאפשר למצוא אצל לא מעט מחכמנו, כן, שמשלבים את בראשית א' ובראשית ב', אם לא משלבים אותם, אז הגבר הוא צלם אלוהים, האישה היא צלם אלוהים, כי שניהם אדם והאדם הוא צלם אלוהים. וגם כל מה שנאמר עליהם אחר כך צריך להיקרא כאילו נאמר עליהם בשווה. ויברך אותם אלוהים, ויאמר להם אלוהים, פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה, ודרך האיש לכבוש ואין דרך האישה לכבוש? לא. כבשוה מי? הגבר, האישה, האדמים באשר הם, אין שום הבחנה, אין לאישה תפקיד מיוחד כלפי האיש שאמור לעשות דברים מסוימים, היא לא אמורה לתמוך את הלוחם בשעה שהוא יוצא ללחום או משהו כזה, היא גם לא אמורה לא לעשות את זה, זה פשוט לא הנושא. הורדו בדגת הים, בדגת הים ובעוף השמיים, ובכל החיה הרומסת על הארץ, זה נכון גם לגבי האיש, גם לגבי האישה. עכשיו, אפילו המצווה, תראו כמה זה מעניין. רואים פה בדרך כלל את המקור למצוות פרו ורבו, ורואים את מצוות פרו ורבו בהיבט ההלכתי שלה כחלה דווקא על האיש ולא על האישה, אבל לפחות לפי הטקסט הזה ברור שהברכה, תקראו לה מצווה אם תעדיפו, אבל הברכה האלוקית פרו ורבו חלה לפי לשון המקרא בשווה על הזכרים של המין האנושי ועל הנקבות של המין האנושי, וזה מובן מאליו שצריך זכר ונקבה בשביל לפרוט ולרבות. אז זה הדגש המרכזי, נדמה לי, ביחס לבריאה של בראשית פרק א'. יש זכר ונקבה של האדם שתפקידם להיות צלם אלוהים בארץ, לרדות בכל החי ולכבוש את כל הארץ כולה. הניסוח הזה שהתורה משתמשת בו בבראשית פרק א', ממשיך הוא מלווה אותנו בטקסט אחר שחוזר אל בראשית פרק א' מן הכיוון של הדגש על האנושות. אם בראשית פרק א' מדבר על תולדות השמיים והארץ, הרי שבראשית פרק ה' מדבר על ספר תולדות אדם. אפשר לראות שהשפה היא אותה שפה וגם המחשבה דומה. זה ספר תולדות אדם. ביום ברו אלוהים אדם, בדמות אלוהים עשה אותו, זכר ונקבה ברעם. אתם רואים כאן את היחיד שהופך לרבים, ויברך אותם, ויקרא את שמם אדם ביום יברעם. אם היה לכם ספק לגבי הקריאה בבראשית פרק א', אולי נאמר שאדם זה השם של הגבר בכל זאת, שגם נותן את השם אל האישה, בבחינת פראו אדם. אז אתם יכולים לקרוא, לראות שכאן, ויקרא את שמם אדם ביום היברעם. מאוד ברור מהניסוח הזה, שהקדוש ברוך הוא קורא גם את האישה אדם, וגם את האיש אדם.
והתכונה הזאת של לברוא בצלם ובדמות עוברת מאלוהים אל בני האדם באופן מסוים, ויחי האדם 30 שנה ויולד בדמותו כצלמו ויקרא את שמו שת. אז אפשר לראות מכאן שהאישה נבראה כדי לשרת את האיש, והאיש נברא כדי להיות עליון במה... לא, אוקיי, אי אפשר לראות שום דבר כזה. נכון? אפשר לראות מכאן שהקדוש ברוך הוא ברא אדם לתפקיד מסוים, תפקיד גבוה ונשגב של שררה כלפי הבריאה, ואין בו הבדל בין גבר לאישה. ועוד פרט אחד נורא מעניין שכדאי לציין, סיפור הבריאה שלנו כולל זכר אחד ונקבה אחת. כן. פסוק ד' כתוב, היו ימי אדם אחרי הולידות שת. לא, זה אחד שקוראים לו אדם, אבל הוא... ללא ספק. וגם קוראים לו אדם. כן. ואגב, בטקסט הזה של בראשית א' בראשית ה', אתה לא יודע איך קוראים לאישה. אולי לשניהם קראו אדם, בכל מקרה, ויקרא את שמם אדם ביום יבראם, זאת אמירה מאוד מאוד חריפה. אבות רבי נתן מכניס פה דרשה מאוד יפה, יותר נכון שם את זה בפיו של איוב. רבי יהודה בן בטרה אומר, דורש היה איוב בינו ובין עצמו ואומר, ומה החלק אלוה ממעל ונחלת שדי ממרומים? אילו היה ראוי לאדם הראשון להינתן לו 10 נשים, ניתנו לו. לא היה ראוי להינתן לו אלא אישה אחת בלבד, אף אני דיי אשתי דיי חלקי. כלומר, בראשית פרק א', כפי שמזהה הדרשן הזה בשמו של איוב, הוא לא רק פרק שיש בו שוויון מוחלט בין אדם זכר לאדם נקבה, או לפחות אין שום בסיס לחוסר שוויון כזה, אלא גם יש בו מונוגמיה. יש רק אדם אחד עם נקבה אחת, אין שום מזכור ביחס לקיומה של אפשרות אחרת. זה סבירות רצון, כאילו אומר, לא צריך חסר משים, יש לי שתי מדבר. כך איוב, כן, לפי הדרשן הזה. אבל אני אומר, אם חזרנו לבראשית א', אז באמת זה כל מה שיש כאן. עכשיו, בבראשית ב', הסיפור של הופעת האישה כבר סיפור שונה לגמרי, וצריך לציין שבראשית ב', ולא בראשית א', הוא הטקסט שהשפיע יותר מכל דבר אחר בעולם שהושפע מן המקרא על מעמדם של אנשים. סליחה, תיקון, בראשית ב' ג', כן, השפיע יותר מכל דבר אחר בעולם שמיוסד על התנ"ך על מעמדם של אנשים, והשפיע באופן שהוא לאו דווקא לטוב. אז אנחנו נדבר קצת על הטקסט עצמו וגם נדבר על האופן שבו הוא מתפרש. לפי בראשית פרק ב', הקדוש ברוך הוא ביקש גן, ולגן הזה הוא רצה גנן שיוכל לטפל בו, וכך מספר הסיפור, ביום עשות אדוני אלוהים ארץ ושמיים, וכל שיח השדה תרם יהיה בארץ, וכל עשב השדה טרם מצמח, כי לא המטיר אדוני אלוהים על הארץ ואדם עין לעבוד את האדמה. ועד יעלה מן הארץ וישקע את כל פני האדמה. עד כאן זה הפרה-היסטוריה של הסיפור. מה היה לפני שהסיפור שלנו מתחיל. ויצר אדוני אלוהים את האדם אפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. אין כאן נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. אין כאן תיאור של האדם כצלם אלוהים, וגם אין כאן בריאה של זכר ונקבה יחד. הקדוש ברוך הוא, לפי הסיפור הזה, חפץ בגן, וכמו שהוא מצמיח את העצים אפר מן האדמה, כמו שהוא מצמיח את, את העצים באדמה, ככה את הגנן הוא יוצר אפר מן האדמה. כלומר, מי הוא האדם? האדם הוא פיסת בוץ שתפקידה לטפל בפיסות בוץ אחרות. כלומר, הוא ישות שצמחה מן האדמה ותפקידה לעבוד את האדמה. נראה בסופו של דבר שזה ימשיך עד שהאדם ישוב אל האדמה. עכשיו זה ממש מונח בטקסט, אני מניח שלפחות 90% מהאנשים פה היה להם ברור שזה שהאדם נוצר מן האדמה, עובד את האדמה ושב אל האדמה, מרמז ש... האדם קשור לאדמה. יכול להיות שעוד אפשר לציין פה את משחק המילים הנחמד של עד,
כן, עד יעלה מן הארץ, וישכח כל פני האדמה, אדם ואדמה, שזה משחקים פה, כמו שאתם רואים, העד והאדם והאדמה משחקים על אותו רכיב. אין עדיין אדם לעבוד את האדמה, אז יש עד שישקה את האדמה עד שיהיה אדם. והשם שלו אדם הוא כי הוא חתיכת אדמה. אז אם הוא חתיכת אדמה, איך הוא מסתובב פה באזור, איך הוא עובד את האדמה? זה פשוט. אחרי שהשם עשה את האדם, אפר מן האדמה, יצר אותו, ויפח באפיו נשמת חיים. נשף פנימה רוח, ויהיה אדם לנפש חיה. והאדם מסתובב בגן ועובד את הגן, אני לא יודע כמה זמן, יום, יומיים, דקה, 10-100 שנה, מי יכול לדעת. אבל אז פסוק שאי אפשר לדמיין אותו בבראשית פרק א', אבל אף על פי כן הוא כתוב בבראשית פרק ב' במפורש, ויאמר אדוני אלוהים, לא טוב היות האדם לבדו. היעשה לו עזר כנגדו. כלומר, מביט הקדוש ברוך הוא לבריאה ואומר, לא טוב. בראתי את האדם ולא חשבתי על האדם. חשבתי על מה שאני רוצה לעשות עם האדם. רציתי להשתמש בו כאיזה אינסטרומנט. אבל האדם עצמו, שנברא לבד, פתאום סובל מבדידות. עכשיו, מצד האמת אין שום בעיה שהאדם, כלומר, מצד הגן אין צורך שהאדם לא יסבול מבדידות. האדם צריך לעבוד את הגן. אבל ברגע שכבר יש אדם, בא הקדוש ברוך הוא ואומר, האדם עצמו לא נהנה מן האופן שבראתי אותו, כי הוא לבדו. וזה לא טוב לו. כלומר, הקדוש ברוך הוא מבחין שהאדם הוא כבר רווק, מי יודע רווק בין כמה זמן, אמרנו, קשה לדעת מהסיפור, אולי רווק בין יום, אולי רווק בין 100 כבר, ומחליט לעשות לו שידוך. כי לאדם לבד לא טוב. בחרתי פה מסיבה שאני לא יודע למה היא בדיוק, להביא קטע מבן סירה שמתאר את בעיית הרווקות, סתם כאנקדוטה. בן סירה היה יהודי שחי פה בארץ בסוף המאה השלישית לפני הספירה, או תחילת המאה השנייה לפני הספירה. הוא כתב חיבור בסגנון ספר משלי, אפשר למצוא אותו היום בלא מעט מקומות. מה? יש ספרי בן סירה. עכשיו, הספר הזה היה כנראה פופולרי למדי, היה לגבול של כניסה לתוך התנ"ך למעשה, עד כדי כך שחז"ל מצטטים ממנו כאילו חלק מהכתובים בכמה מקומות, אבל סופו של דבר שלא נכנס לתנ"ך, וכיוון שלא נכנס לתנ"ך, אלא הוגדר מן הספרים החיצוניים, היה צריך להציב גדר ברורה בינו לבין הספרים שכן נמצאים בפנים. בימי הביניים התחיל לעלות, אני לא זוכר לומר לכם בדיוק מתי, קרנו של חיבור אחר שנקרא אלפבית דה בן סירה, שהוא חיבור אחר לגמרי, עם אופי אחר לגמרי ומשונה מאוד, ואז היא התחבר אצל חלק מחכמנו עם הדברים שחז"ל אמרו על ספר בן סירה של ימות הבית השני. אבל מי שיקרא אותו הוא ספר בסגנון של ספר משלי, יש בו גם גרסה, אם מעניין אתכם, של הפיוט, מה נהדר היה מראה כהן גדול, אבל זה נכתב בימות הבית, ובהתפעלות על כהן גדול שראו עיניו של המחבר יוצא מבית קודש הקודשים, ביטויים דומים. כך הוא ממליץ, קנה אישה ראשית קניין, עזר ומבצר ועמוד משען, באין גדר יבואר קרם, ובאין אישה נב ענד, מי יאמין בגדוד צבא מדלג מעיר אל עיר, כן איש אשר לא כן, המרגיע באשר יערב. כן, הוא ממליץ לאדם, לפני כל דבר אחר, תתחתן, כי כמו שכרם לא שורד בלי גדר, ככה אדם לא משתקע בלי אישה, אי אפשר להאמין באנשים שהם כמו שכירי חרב, שמדלגים ממקום למקום, אבל מי שיש לו כן, שאליו הוא חוזר בערב, אז אפשר לסמוך עליו. עכשיו, לגבי הטקסט, צריך להגיד, הוא נכתב במקור בעברית, אבל הנוסח העברי לא שרד בשלמותו. חלק נמצא במגילות מדבר יהודה, חלק נמצא בגניזה הקהירית, וחלק תורגם על בסיס הסגנון של מה שנמצא מתוך היוונית שבה הספר כן השתמר. אז כמו שאמרתי, זה רק קטע חביב על רווקות שמשום מה הכנסתי כאן בתוך השקופית, ועוד לא ברור לי למה. בוא נחזור לסיפור של בראשית. אולי, אני יודע למה ענב ענד. נחזור לבראשית פרק ב'.
רואה הקדוש ברוך הוא שלא טוב להיות האדם לבדו, שצריך למצוא לו איזה עזר כנגדו, וכמו שדיברנו במעמדם של בעלי החיים, הוא לא ממהר לברוא אישה. ויצר אדוני אלוהים מן האדמה את כל חיית השדה, ואת כל עוף השמיים. והבא לאדם לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו. ויקרא אדם שמות לכל הבהמה, ולעוף השמיים, ולכל חיית השדה, ולאדם לא מצא עזר כנגדו. כלומר, יש ניסיון למצוא מה שיגרום לאדם לא להרגיש שלא טוב היותו לבדו, ועל כן הוא בורא לו סממית ודוב פנדה וקנגרו ומרמיטה ועכביש וג'וקים, כנראה בכמות כבר מההתחלה, אחרת האדם היה פותר לנו את הבעיה באמצעות מגף אחד מכוון היטב, וכינים ויתושים וחולד וסממית ו... מה? זה רק חיות השדה עוף השמיים, לא רמסים. אפשר לומר שהרמסים אכן הם סיפור לעצמו. אפשר להגיד שזה בגלל שהאדם מהרמסים לא הצליח להיפטר. הם עדיין מתעקשים שאנחנו צריכים לחיות בזוגיות איתם. במיוחד קינים. זה סוג של סטוקריות שחייבים לטפל בה. טוב, אז הקדוש ברוך הוא בורא את כל החיות, מתוך תקווה שהאדם ימצא עזר כנגדו, האדם מסתכל על הקואלה הזה, ומה זה נחמד מאוד הקואלה הזה, אבל אני לא כל כך מבין מה אני אמור לעשות איתו, לא טוב קואלה, הנה זברה, לא זברה, אריה, פיל וכל הדברים האלה, ולא מצליח שום דבר. רק אחר כך, ויפל אדוני אלוהים תרדמה על האדם ואישן, ויקח אחת מצלעותיו ויסגור בשר תחתנה. עכשיו שימו לב, קודם, החיות נבראו מתוך האדמה, שזה גם מה שהאדם נברא ממנו, וזה מה שהיה אמור לקשר ביניהם. אבל איכשהו זה לא מספיק. אז עכשיו, הקדוש ברוך הוא בורא את העזר כנגדו של האדם מתוך האדם, ולא מתוך האדמה. ויקח אחת מצלעותיו ויסגור בשר תחתנה. מה זה צלעותיו? זאת שאלה מאוד קשה. שני הכיוונים העיקריים שאליהם נוטים, זה להגיד שצלע זה אחת מהעצמות האלה, שאנחנו קוראים צלעות, או שצלע פירושו צד. כלומר, פרס חתיכה מן האדם, צד מן האדם, והפך אותו לאישה. כלומר, או עצם שנקרא צלע, או צד שנקרא צלע. מאותה סיבה אגב, כן? הפירוש הזה של עצם שנקרא צלע מאוד מאוד רווח, למרות שהוא פירוש משונה. כלומר, הרבה אנשים מדמיינים שמדובר על צלע שהוצאה, זה פירוש משונה, כי על פניו היית מדמיין שאנשים יאמינו שלגבר יש צלע נוספת מעבר לאישה, או איך, המספר לא סימטרי של צלעות, או מה שלא יהיה. אין הסיפור, כן? חזל נוטים, ובעקבותם הרבה מן הפרשנים, להבין שהאדם היה אנדרוגני במקור. כלומר, הוא היה ישות שיש בה עברי מין נשיים ועברי מין גבריים, והקדוש ברוך הוא בעצם הבין שאהבה זה אגואיזם בשניים, ולכן הוא חתך אותו לשניים, ואז האדם יכול היה להתאהב בעצמו, שזה החצי השני שלו, לא במובן המטאפורי, אלא במובן הכי מילולי של הביטוי. הוא רואה את החצי השני שלו, אבל הוא מספיק שונה כדי שהוא לא ירגיש בודד, והוא מספיק דומה כדי שהוא ירגיש אחד. שזה מחשבה נורא נורא מעניינת. לפני כמה שנים קראתי מאמר מוזר שמציע הצעה שלישית ביחס לשאלה מה זאת הצלע. הצעה באמת יוצאת דופן. וזה, הוא אמר, בוא ננסה לשאול את עצמנו איזה רכיב חסר בזכר האנושי שאנשים יכולים היו לראות בעולם של פעם שהוא חסר בזכר האנושי והגיוני להניח שממנו נוצרה האישה. זה מאמר שכתבו איזה שני רופאים, והם מנסים לטעון, הצעה מוזרה, שמדובר בעצם הפין. מהי עצם הפין? שאלה טובה. אין לאף אחד מאיתנו, כי אנחנו בני אדם. אבל לכל יונק כמעט שקיים, ובכלל זה גם חיות המשק הקיימות, יש עצם בתוך הפין, שהיא קשורה למערכת הרבייה, ו... העצם הזאת שקיימת אצל הפר וקיימת אצל הסוס וקיימת אצל החמור
לא קיימת באופן מוזר אצל האדם שמוצא את עצמו מוטרד אולי הרבה יותר מבעלי חיים אחרים ביחס לשאלת התפקוד של המערכת המינית שלו. ואז הם מציעים שהאדם מכיר שלדים של כל מיני בעלי חיים ושם לב שבני אדם יוצאי דופן בזה שחסרה להם עצם הפין, וזאת הצלע שנלקחה מן האיש והפכה לאישה. זאת מחשבה מקורית מאוד, אם חייבים להניח שצלע זה עצם, אז סבבה, בוא נזרום עם זה, אבל אני לא חושב שחייבים להניח שזה ממש ככה. בכל מקרה, יש משהו סימטרי מעניין ברעיון שהאישה נוצרה מן האיבר הזה, מכיוון שההמשך של הסיפור מתאר שאדם הופך להיות שלם, אולי, לפי אחד הפירושים שנציע עוד רגע, באמצעות יחסים שהוא מקיים עם האישה. אז תרצו, קחו את ה... דרש המדעי הזה, הוא לא יותר משכנע בעיניי מכל פירוש אחר, אבל הוא משעשע. מה אם הנקבות של כל שאר היקים? אצלם אין סיפור מיוחד של בריאה בנפרד, שהם צריכים לשלם עליה במחיר של חלק מעצמם. אז לכן אין שום בעיה שלהם העצם הזאת יישאר. טוב, אז ויבן אדוני אלוהים את הצלה אשר לקח מן האדם לאישה, ויביאה אל האדם. ויאמר האדם, זאת הפעם עצם מעצמי ובשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כי מאיש לוקחה זאת. על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. עכשיו, לרצף הזה של הטקסט שקראנו, שמתחיל מבריאת בעלי החיים וממשיך אל האישה, יכולים להיות שני אפקטים הפוכים של קריאה ביחס למעמד האישה לפי בראשית ב'. אפשרות אחת היא להגיד, ואני חושב שזאת אפשרות הקריאה הנכונה, כמה יקרה ונדירה היא האישה. שהקדוש ברוך הוא ראה שלא טוב להיות האדם לבדו, וביקש לעשות עזר כנגדו בכל דרך ואופן שיהיה, ושום דבר בעולם לא הספיק. עד שלקח השם את האיש, והוציא ממנו חלק שהפך אותו לאישה, ואותה השיב אל האיש, ורק בזה, ולא בשום אמצעי אחר מכל האמצעים שהיו, רק בזה הושלם האדם, רק בזה הוא הפך להיות מי שטוב לו בעולמו וכבר לא נמצא בודד. אבל אפשר לקרוא את זה גם הפוך. אני לא חושב שנכון לקרוא את זה הפוך, אבל הרבה מחכמנו כך קרו, ואפשר להגיד. אם השם חשב שאולי פרה זה בן זוג מתאים לאדם, לא, לא פרה, אולי כבשה, לא, לא כבשה, אז אולי אישה. אז אפשר להגיד, בעצם העזר כנגדו של האדם הוא איזה משהו נמוך. הקדוש ברוך הוא חשב שדי יהיה באיזה בהמה או חיה. לא, היה צריך לטפס יותר גבוה קצת. כלומר, היה צריך ליצור אישה. או במילים אחרות, מה שאני רוצה להגיד זה, האם הסיפור על כל הדייטים הכושלים שלפני הדייט הנכון בא להגיד, שום אחת בעולם לא הייתה טובה חוץ ממנה, או שהוא בא להגיד, היה אפשר לבחור ממלא, בסוף הוא בחר אותה. לי נדמה שהקריאה הפשוטה של הסיפור, היא דווקא הקריאה הראשונה שהצעתי, שבאה לומר, כל ניסיונות הבריאה עלו בתוהו, חוץ מהניסיון הזה שהוא האישה. למה אני נוטה לזה? באול אדם לא מצא עזר כנגדו, ויותר מזה ההתרגשו של זאת הפעם, עצם העצמי ובשר מבשרי, זאת הפעם הכוונה אחרי כל הניסיונות הכושלים המייאשים האלה, ואולי הכי חשוב זה הפסוק שחורג לגמרי מגבולות הסיפור, הוא אומר, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו והיו לבשר אחד, שזה הרי לא חלק מהסיפור של אדם הראשון. אדם הראשון לא עזב את אביו ואת אמו ודבק באשתו כדי להיות לבשר אחד. אולי הוא דבק באשתו והיה לבשר אחד, זה כן אולי, אבל הוא לא עזב את אביו ואת אמו. כלומר, הסיפור כאילו נעצר באמצע ואומר, תקשיב, אם קראת עכשיו את בראשית פרק ב', הרווחת הבנה של משהו נורא מוזר שיש בחיים. מה הדבר המוזר? לא שצריך לעזוב את ההורים, אלא... כאילו, תראו, אני לא יודע מה, בתור הורה, אני מתיישב, איך שאני מתיישב, בום, ערמה עליי של זה. אני רוצה רגע לשבת, עם כוס תה, לקרוא משהו, בום, ילד פה, בום, ילדה פה, ילדה, אתה צריך זה, ואתה אומר, וואי,
קצת שקט למען השם, לא, אבא, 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 אבא. עכשיו, הצד שמאזן את תנו לי רגע של שקט למען השם, זה הידיעה שבעזרת השם, אם יעבוד הכל כמו שצריך, אני יום אחד היחל שהם יתקשרו אליי, ולא רק לשיחה של, היי אבא, אמא, לא נעלי, אתה יכול להביא לי אותה? שזה, אני חושב, בשביל לא מעט מאיתנו, השיחה השבועית עם אבא שלהם. ויש איזה מין תעלומה כזאת, שהיא התעלומה של הציפור שפתאום, של הגוזל שעוזב פתאום את הקן, ומלהיות המרכז של העולם שלו, שכל פעם שאתה מתרחק הוא לא רוצה לעזוב אותך, הוא רוצה להחזיק אותך, הוא לא יכול בעולם בלעדיך, פתאום אתה מפסיק להיות כל כך חשוב, והוא הולך אבל מצד שני הוא מתחיל לשיר שירים של בלעדייך אני חצי בן אדם לאיזה מישהי שהוא פגש לפני שבועיים. כאילו, מה קורה כאן? במונחים פשוטים יותר, זה נכנס לסוד השנאה שיש בין השוויגר לבין הקלה באגדות של הזה, נכון? על מה השנאה הזאת יושבת? זה יושב על התחושה המאוד מאוד עמוקה של החלפה. פעם הוא היה שלי, הוא היה חלק ממני, ועכשיו הוא פתאום חלק ממנה, ומי בכלל, היא לא יודעת לעשות שום דבר, היא לא יודעת לבשל, היא לא יודעת לנקות, היא לא יודעת, שזה הכל דרכים אחרות להגיד, אני חשובה, אני חלק מהסיפור. עכשיו, בראשית פרק א' אומר, תקשיבו, אם אתם מסתכלים על האדם הזה, שפתאום נדבק באיזה מישהי, וכל החיים שלו משתנים סביבה, זה ככה מהבריאה. תביט על סיפור של בראשית ב' ואתה תבין, שזה האדם, הוא פתאום הופך להיות שוב, שלם רק איתה, ולפני כן הוא היה חסר. אז זה מספיק חשוב כדי שהתורה תפרוץ את הסיפור שלה, כדי לומר לנו את זה. עכשיו, לכן אני חושב שהמטרה של הסיפור היא במפורש לא להגיד האישה לא חשובה, אבל אחרי שאמרתי את זה, כלומר אחרי שאמרתי שאני חושב שזה מסגיב את מעמדה של האישה, כדאי לציין ולומר, שזה עדיין שונה מבראשית א', כי בבראשית א', הקדוש ברוך הוא ביקש צלם אלוהים בארץ, והצלם אלוהים הזה יש לו זכר ויש לו נקבה, כך הוא מתרבה. בבראשית ב', הקדוש ברוך הוא ביקש אדם, אדם לא מין, אלא אדם גבר, שנקרא כך כי הוא מהאדמה, זה מה שהוא רצה, הוא לא רצה אישה. מי רצה אישה? האדם רצה אישה, והקדוש ברוך הוא רצה למלא את רצונו של האדם, ולכן הוא ברא למענו אישה. אבל אם היה טוב לאדם לבדו, אם הוא לא היה מבקש עזר כנגדו, לא הייתה אישה. כלומר, צריך להגיד שיש הבדל במעמד של האישה בבראשית א' ובבראשית ב'. שניהם סיפורים שבהם האישה לא מוצגת, אני חושב, באור שלילי, אבל בבראשית א', השוויון הוא מושלם. אין שום הבדל שאפשר למצוא בין גבר לבין אישה. בבראשית ב', בשום פנים ואופן השוויון לא נמצא. האדם נברא כי הקדוש ברוך הוא היה צריך או רצה בעבודתו של האדם. האישה נבראה לצורכו של האיש. ומה שקובע אם הבריאה טובה או לא טובה, זה לא הקדוש ברוך הוא, אלא האדם עצמו. כלומר, אם האדם לא היה חפץ באישה, הרי לא האישה הייתה טובה. אז בראשית ב' מציג את האישה במעמד, אני חושב, יותר נמוך מהאיש. כמי שיותר מזה, האישה ביחס לאיש היא כמו האדם ביחס לאדמה. לא רק מילולית, אלא גם מה שהמילים האלה מסמנות. מתוך האדמה הגדולה, האדם נברא כדי לעבוד את האדם נברא כדי לעבוד את האדמה שממנה הוא נוצר, והאישה, סליחה אם אני אשתמש כאן בביטוי שהכתוב לא משתמש ואולי אגזים כדי לחדד, נבראה במובן מסוים כדי לעבוד את האיש שממנו היא נלקחה. עכשיו, עזר כנגדו הוא ביטוי שקשה לפרש אותו באופן ברור, ולכן אפשר להתווכח על עד כמה רחוק זה הולך. אבל אני חושב שקריאה ישרה כן תצטרך להסכים שהאישה נבראה לצורכו של האיש, ולא האיש לצורכה של האישה, לפי בראשית פרק ב'. האם זה אומר שהאישה היא שלילית? לאו דווקא, אבל זה בהחלט אומר משהו אחר מבראשית א'. עוד דבר אחד על המילים, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. מה זה והיו לבשר אחד? אפשר להתווכח כאן.
שני הפירושים הרווחים הם מה? או ילד, כלומר מתי איש ואישה הופכים לבשר אחד באמצעות הילד שנולד שיש בו מן האיש ויש בו מן האישה, או שהיו לבשר אחד בא להגיד שהחוויה הזאת של הפירוד והבדידות מופגת באמצעות קיום יחסים בין גבר לאישה שבהם הם שוב הופכים להיות כגוף אחד לפחות לאותו הזמן. אבל בין כך ובין אחרת גם בראשית פרק ב' הוא פרק מונוגמי. מה? בילד זה רשי, כן. גם בראשית ב' הוא פרק מונוגמי. אין אישה נוספת, קשה לדמיין אישה נוספת בכלל, כי האיש מתפרק, כלומר בראשית א' זה האדם הוא אחד שמתפרק לשניים, אז בראשית ב' האדם הוא אחד שמתפרק לשניים כדי להפוך להיות לבשר אחד, להפוך להיות שוב שלם, שוב שהם נמצאים ביחד. אז שני הפרקים הם לגמרי מונוגמים, אבל לא שווים לגמרי. כדי שנבין איך אפשר לפרש את מה שקראנו כטקסט שמעיד על נחיתות של האישה, אני רוצה להציג בפניכם שני מדרשים. אני מצטער, הקריאה במדרשים האלה לא תהיה כל כך נעימה, אבל זאת בדיוק המטרה, כלומר זה לא תאונה. טקסטים כמו שתראו בשני המדרשים האלה לא תמצאו בתנ"ך בשום מקום. כלומר, הטקסטים הכי אנטי נשיים שיש בתנ"ך, קהלת, נמצאים בספר שבאופן כללי הוא הטקסט הכי אנטי בני אדם, נדמה לי, שיש בתנ"ך, והם הרבה פחות קשים ממה שנקרא עכשיו. ולפעמים כשאתה קורא טקסט כמו בראשית פרק ב', אתה אומר, רגע, אם אין שוויון מושלם, כלומר, יש פה אפליה מושלמת. זאת אומרת, זה מין נטייה מוגזמת שיש לנו לנוע בה. בראשית ב' לא מציג שוויון מושלם, אבל אפשר היה כמובן להציג סיפורים הרבה הרבה יותר קשים. בואו תראו את שתי הדוגמאות הבאות. בראשית רבה, פרשה י' ד'. ויקח אחת מצלעותיו. רבי שמואל בר נחמני אמר, מין סיטרוי. כן, אחד מצדדיו, איך דעת אמר, ולצלע המשכן, כן, צלע הצד של המשכן. השנייה לפעת צפון. שמואל אמר, אילעה אחת מבין שתי צלעות נטל, תחתיה אין כתיב כאן, אלא תחתנה. אמר רבי חנינה ברי דרב עדה, מתחילת הספר ועד כאן אין כתיב סמך. כיוון שנבראת האישה, שנבראת, נברא השטן עמה. מתחילת בראשית עד הפסוק שלנו, לא כתוב סמך כי השטן נברא כשנברא האישה. ואם יאמר לך אדם, הוא הסובב, רגע, עזבו את זה שסטן, למה הוא בוחר לעשות בסמך ולא בסין, כן? אבל אומרים, רגע, זה לא נכון שאין סמך מתחילת הספר ועד לכאן, כי נגיד, הוא הסובב, באחד הנערות, כן? אמור לו בנערות הכתוב מדבר. לא יודע מה הפירוש של זה, בנערות ולא בנערות או משהו כזה. כלומר, עצם הטענה שמתחילת התורה ועד כאן לא כתוב סמך, א', עובדתית לא נכונה, ב', גם אם הייתה נכונה, לא היה אומר שום דבר הכרחי כלפי השטן. אבל, מה? שהוא בדרך כלל נכתב בסין. אבל אף על פי כן, ככה דרשן בוחר לדרוש. אבל יושי, אפשר להבין את זה פשוט אישה היא האובייקט שמגרה את יצר המין. ולא כקטיעה שהיא שלילית כלפי האישה, כקטיעה שהיא אובייקטיבית נכונה כלפיה. אפשר לפרש את המדרש הזה באופן, אתה יודע, במקום, בוא נקרא עוד מדרש אחד ואז נדבר על שני הדברים יחד. כן. אבל גם לאישה יש יצר מין לגבר, אז הגבר מעורר לאישה את היצר המין, זה גם הוא כאילו. אולי, כן, אבל האישה לא יקרה בסיפור הזה. טוב, בואו נקרא גם את המדרש הבא, ואז שהוא יותר מפורט באמירה שלו, ואז נדיין על זה. כן, ראינו
שיש, שהאישה נבראת מן הצלע, עצם או צד, שתי הדעות נמצאות בחזל. עכשיו בואו נראה למה. רבי יהושע דה סכנין בשם רבי לוי, ויבן כתיב, התבונן מאיכן לברותה. כתוב, ויבן, השם אלוהים הקים את הצלה אשר לקח מן האדם לאישה. מה זה ויבן? לא משורש בנה, אלא משורש בון. הוא התבונן. אמר הקדוש ברוך הוא, בוא נחשוב מאיפה נברא את האישה. אמר, לא נברא אותה מהראש, מראש, שלא תהיה מוכרת ראשה, שלא תהיה שחצנית. ולא מן העין, שלא תהיה סוקרנית. נבראת האישה מהעין, קודם כל זה גם יותר קשה לאיש להסתדר עם עין אחת, נראה לי. כל הזמן תתחיל להסתכל מעל הגדר אצל השכנים, מה קורה. ולא מן האוזן, שלא תהיה צייטנית. צייטנית, כלומר מאזינה, מצוטטת לדיבורים. ולא מן הפה, שלא תהיה דברנית. ולא מן הלב, שלא תהיה קונטנית, קנאית. ולא מן היד, שלא תהיה משמשנית. ולא מן הרגל, שלא תהיה פורסנית, הולכת להסתובב ברחוב, כאילו שהרחוב מיועד גם לנשים, או משהו כזה. אלא ממקום צנוע באדם. אפילו בשעה שאדם עומד ערום, אותו מקום מכוסה. כן? הצלע הזאת, העצם הזאת, מכוסה. ועל כל איבר ואיבר שהיה בורא, היה אומר לה, אישה צנועה, אישה צנועה. ברא את האיבר הכי צנוע, ועל כל דבר אמר לה, תהי צנועה, תהי צנועה, אף על פי כן, ותפרעו כל הצתי, ותוכחתי לא אביתם. לא בראתי אותה מן הראש, והרי מוכרת ראשה, ותלך לנטויות גרון. ולא מן העין, והרי סוקרנית, ומסקרות עיניים. ולא מן האוזן, והרי צייטנית, ושרה שומעת פתח האוהל. ולא מן הלב, והרי קונטנית, ותקנה רחל. ולא מן היד, והרי משמשנית, ותגנוב רחל את הטרפים. ולא מן הרגל, והרי פורסנית, ותצא דינה. עכשיו, זה סיפור בריאה קצת שונה מבראשית פרק ב', נכון? כלומר, בתוך המרחב שבין שוויון ואי שוויון, יש המון המון תחנות אני חושב שאפשר לבחור, וגם בדברי חז"ל יכולתי לבחור תחנות אחרות. במקרה הזה בחרתי את התחנה הזאת לא כדי להציג מה הם חז"ל, זה לא הנושא, כי בשביל להציג מה הם חז"ל צריך להציג הרבה מאוד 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 דברים וכל דבר ללמוד בעיון ובעמקות, אלא רק להשתמש בטקסט הזה כדי לשפוך אור על בראשית ב'. בשום מקום בתנ"ך, בטח לא בבראשית ב', אתם לא מוצאים טקסט שנשמע כמו הטקסט הזה. שימו לב שהטקסט הזה לא מדבר על חוטאות, הוא מדבר על נשים. לא אכפת לו אם מדובר על בנות ציון השחצניות שמובילות לחורבן, או על שרה אימנו ששומעת את דברי המלאך, או על רחל אימנו, או על דינה שנהנה, לא משנה, הם כולם אותו דבר, כי הם כולם גילומים של האישה. והתכונות האלה הן תכונות, לפי המדרש הזה, כך נדמה, שמאפיינות את הנשים באשר הם נשים. ולא תאמרו שהקדוש ברוך הוא רצה שכך יהיו הנשים, שהרי הוא בחר במפורש צלע כדי שאנשים לא יהיו כאלה. רק מה? התקלקל הנשים. עד כדי כך יצא מקולקל שכל תוכחתו וכל עצותיו התקלקלו ויצאו אנשים כל מה שהקדוש ברוך הוא רצה שהן לא תהיינה. תראו איזה מחיר תיאולוגי יש במדרש הזה. אני לא אברא אותה מהפה כדי שהאישה לא תהיה דברנית. ואף על פי כן, מה קרה? אף על פי כן, כל מה שניסיתי לא הצליח, כן? עכשיו, מה? שהוא לא כפי הרצון של הבריאה, קודם כל זה לא הפעם הראשונה שאנחנו נראה את הטענה הזאת בחז"ל. אני אזכיר לך, כן, את מה שאוהבים לדבר על חטא האדמה, אבל פה, אני אומר, זה מה שהמדרש אומר, הוא משלם מחיר תיאולוגי, אבל כך נדמה שמטרתו לאפיין מה הן הנשים, ולומר, אלו הן אנשים לא כי השם רצה שהם יהיו כאלה, הם לא ממלאות את רצון השם. איך אומרים בימינו, נגיד, הגבר מברך שלא עשני אישה, והאישה מברכת שעשני כרצונו. איך מלמדים בימינו את הבנות מה המשמעות של הברכה שעשני כרצונו? האישה יותר מכוונת לרצון של הקדוש ברוך הוא מאשר האיש. האיש יש בו כל מיני קלקולים שצריך לתקן אותם באמצעות מצוות. אבל האישה היא יוצאת יותר מדויק, נכון כך? אנחנו רגילים לשמוע, היא יותר מדויקת לרצון האלוהי. המדרש אומר, על מה אתם מדברים? האישה?
יותר קרובה לרצון האלוקי? הוא רצה את הפטפטנית, הקנאית, המשמשנית, הפורסנית, זה מה שהוא רצה? לא, האיש הוא המתוקן. עכשיו, אני לא רוצה באמת ללמד מפה לא תנ"ך ולא חז"ל, כי זה לא הגון ללמוד מפה חז"ל, שזה רק מקור אחד, וזה לא מועיל ללמוד תנ"ך, בגלל שאנחנו לא עוסקים באמת בפסוקים עצמם. אני רק רוצה לומר, איך יכול היה סיפור בריאה לא שוויוני להיראות? הוא יכול להיראות, בוא נגיד איך סיפורי בריאה יכולים לראות, הוא יכול להיות שוויון מושלם, כמו בראשית א', והוא יכול להיות לא שוויון מושלם, כמו בראשית ב', והוא יכול להיות גם הרבה הרבה יותר קיצוני מכך, כמו למשל המדרש הזה, ודרכו של המדרש הזה ממשיכה להתגלגל גם אצל חכמי ימי הביניים, מי שיקרא במקראות גדולות, לא צריך ללכת לפרשנים אקזוטיים, כן? יוכל להיתקל בפירושים מאוד מאוד מפתיעים ולא נוחים. בואו נראה את שני הפירושים האלה ואם זה נסיים. אבל אפשר להביא הרבה דוגמאות. רד"ק על עזר כנגדו, שיהיה לפניו ולעומתו תמיד לשרתו. עזר כנגדו, עזר שתמיד נמצא מול האדם כדי לשרת אותו. והכף ככף כהיום. כמתעוננים, כמשיגי גבול ואדומים להם, שהם לאמת הדבר ולחזקו. כלומר, העזר הזה באמת יהיה תמיד מול האדם. ומה שיבדילו משאר היצורים החיים? כי כולם נבראו זכר ונקבה, והאדם נברא לבדו. היה זה לטובת האדם ולכבודו, כמו שהוא מובדל משאר החיים בחומרו ובצורתו. כי שאר החיים, אין לזכר יתרון על הנקבה. והאדם יש לו יתרון על נקבתו, למשול עליה ולצוות אותה כאשר ירצה, כי היא אחד מעבריו. וכמו שהאיבר שבאדם הוא לרצון האדם להניגו כאשר ירצה, ואנחנו לא מדברים על מה בעל היד שלי לעשות כרגע או לא בעל היד שלי, אני מחליט והיד זזה. כן, האישה לאיש, ובעבור שהאדם עיקר היצירה, נברא תחילה, והאישה תפלה לו ונוצרה ממנו, והיה כוח באדם לכל דבר יותר מהנקבה, וכוח השכל גובר בו יותר מאשר גובר באישה. בסדר? אז יש כאן דוגמה לאופן שבו רד"ק, הוא לא כמו המדרש מהבחינה הזאת שהוא כן יושב על הטקסט, אבל הוא הולך עם הטקסט יותר רחוק ממה שחייבים ללכת. ובואו תראו את רבנו בחיי. בראו, הקדוש ברוך הוא, את האדם כולו שכלי, שיהיה נוטה בכל מידותיו אחרי השכל בלבד, וכאשר יצאה האישה ממנו ונלקחה מצלותיו, אז חטא ונטה מדרך השכל בסיבתה, כי היא החטיאה אותו לחשוב על השם רעה. היא האישה שגרמה לו מיתה ולכל העולם כולו, לפי שלא חטא מעולם בהיותו יחידי, עד שבאת האישה, וכיוון שבאה האישה בהחטא. אז הרעיונות האלה, שהם בני דודים של הרעיון שראינו במדרש, ממשיכים למצוא, להימצא בצורה כזאת או בצורה אחרת, אצל הרבה מחכמנו, רק הבאתי דוגמאות קטנות. האם הכרחי לקרוא כך את בראשית ב' ג', אני חושב שלא. אני אפילו הייתי יותר קיצוני, ואני אומר, אני חושב שעדיף לקרוא את בראשית ב' ג' בצורה יותר מתונה, לא כטקסט של שוויון, אבל גם לא טקסט שמגנה את האישה. ובכל זאת, הרבה מחכמנו בחרו לקרוא גם ביחס להשוואה של בריאת הבהמות, עוד לא ראינו מקור כזה, נראה בהמשך, אבל גם ביחס לאיבר שממנו נבראה האישה, וכמובן ביחס לעובדה שהאישה נבראה השנייה, את הכתובים האלה כמבטאים נחיתות של האישה, ובראשית א' לא השפיע הרבה על ההיסטוריה האנושית במובן של מעמד האישה. בראשית ב' ג', עוד לא דיברנו על החטא של בראשית ג', זה נדבר שבוע הבא בעזרת השם, השפיע על מעמד האישה יותר מכל טקסט אחר אולי בתולדות המין האנושי. טוב, זהו, עד כאן להפעם, בעזרת השם, חטא האישה בשבוע הבא.